שנייה. Advanced Sharing Option. כן, זה פתוח לך עכשיו. פתוח לי. בואו נראה שאני משתפת אותה. אני קצת רגילה לעבוד בטימס ולא בזום, כן, אנחנו בבר אילן עדיין מסורתיים. אבל הנה, גם בבר אילן עובדים בטימס. כן? אוקיי, כן. אבל נראה לי, אוי, למה זה עושה לי הפוך את אגב, השקף? אנחנו מכירים אותך יותר מאשר את מכירה אותנו, סביר להניח, אנחנו שומעים עלייך מהרגע הראשון, וואו, וזה כבוד, כן, זה כבוד גדול מאוד עבורנו שאת בשיעור, והואלת באמת לפנות מזמנך, כי באמת דוקטור אטיאס שי מביא אותך כדוגמה, מודל לחיוב ממש לקורס איתו, ואנחנו שמחים על כך שגם זה דוגמה מוחשית, דוגמה, לא יודעת איך, ממשית למה שאפשר לקבל אולי מהקורס הזה, ולא רק בזה, זה סדנה פר אקסלנס, ממש טוב, זה. אז באמת לכבוד הוא לי. אתם רואים עכשיו את המצגת? כן, אני רואה, רואים, כן. כן. יופי. אז קודם כל אני אגיד שאני ניסיתי לכוון את המצגת באמת כדי שהיא תהיה הכי פרקטית שאפשר, כי סך הכל על השליחות שלנו ועל הפעילות שלנו אפשר לקרוא בכל מקום. אני רוצה לתת לכם היום קצת כלים של מה שאי אפשר לקרוא, של דברים שנמצאים יותר מאחורי הקלעים וקשורים ליזמות ולתפקיד שלנו כארגונים בחברה האזרחית וכולי. אז אנחנו ככה נדבר וזה, ובסוף כמובן נשאיר זמן לשאלות. אני רוצה לספר לכם קצת עלינו, על החשיבות של המגזר החברתי באופן כללי. אני רוצה לספר לכם על חיבוק ראשון בחרבות ברזל, כי אני חושבת שזו דוגמה קלאסית כדי להבין איך משתלבים ארגונים בתוך סיטואציה משברית, בין אם זה מגפת הקורונה, שגם אז מצאנו את עצמנו צריכים להמציא את עצמנו מחדש וכולי, אבל נדבר יותר על חרבות ברזל כי זה יותר אקטואלי. אם יישאר לנו זמן, נדבר גם קצת על גיוס משאבים, כי זה חלק בלתי נפרד מהחיים של כל עמותה, ושיהיה לנו קצת זמן. עד איזה שעה יש לנו בעצם? יש לנו עד 7:30. אוקיי, אין בעיה, יש לנו הרבה זמן. כן. בסדר גמור. אז אנחנו נתחיל מסרטון ככה של 2 דקות. אני רוצה להכניס אתכם רגע לאווירה של חיבוק ראשון. אבל את יכולה לספר קצת על עצמך לפני? כאילו, מאחורי לספר על חיבוק ראשון עצמי? עומדת את, אז איך, מאיפה? כן, אני יכולה לספר קצת על עצמי בשמחה. תודה. אז ככה סתם ברמה הפרטית, אני נשואה ואימא ל2, אחת מהן בוגרת בר אילן בשנה שעברה בחוג לקרימינולוגיה. הבן שלי הוא חייל בקבע, אנחנו גרים בכוכב יאיר, שזה ליד כפר סבא, יישוב קהילתי. אחותי למעשה הקימה את עמותת חיבוק ראשון לפני קצת יותר מ-20 שנה, אחרי שהיא ילדה את בנה הבכור ונתקלה בתופעה בבית החולים. הקימה את זה בעצם אחותי, מיכל, היא באה מעולם הניהול והעסקים, בכלל לא מעולם טיפולי. היא חברה לעובדת סוציאלית בזמנו, שהיום כבר לא כל כך חלק מהעמותה. ובעצם החליטה שהיא רוצה לתת את הכלים שלה, הכלים הניהוליים והפלטפורמות שהיא יכולה לתת כדי, באותה תקופה אותה עובדת סוציאלית בעצם התחילה לתת טיפול בעזרת מתנדבים. היא ככה קראה ברשתות החברתיות לאנשים, אני אומרת רשתות, הייתה רשת אחת לפני 20 שנה, קראו לה פורום תפוז, זה מה שהיה, והיא ככה קראה למתנדבות וכולי, ואחותי הסתכלה ככה בראייה יותר רחבה ואמרה, אם זה קיים באיכילוב, זה קיים בכל מקום, אז אני רוצה להקים את זה כארגון שייתן מענה לכולם ולא רק לבית חולים איכילוב, וככה זה התחיל. ואני הצטרפתי אז כחלק מצוות המייסדים, אבל אז עבדתי בפול טיים ג'וב בחברות פארמה בינלאומיות בכל הנושא של מחקרים בחיסונים ותרופות, ורק ככה הייתי מהצד. ולפני 5-6 שנים פרשתי מעולם המחקרים הקליניים, יצאתי ללימודים במכון מנדל בשיתוף עם אוניברסיטת בן גוריון, זה תואר שני בניהול מלכ"רים ועמותות,
וכשסיימתי, בעצם בדיוק יצא שמי שהייתה מנכ"לית העמותה ועובדת סוציאלית מאוד ותיקה בעמותה, היא רצתה לחזור לתפקיד שלה כעובדת סוציאלית, פחות התאים לה הנושא הניהולי, ונכנסתי בעצם בנעליה, ומאז אני שם 6 שנים. התכוונתי להיות רק 2 שנתיים, אבל עברו 6 שנים ואני עוד שם. זהו, זה ככה פחות או יותר על עצמי. ועכשיו אני רוצה להראות לכם, כמו שאמרתי, סרטון קצר, 2 דקות ככה להיכנס לאווירה, ואחר כך אנחנו נמשיך. עמותת חיבוק ראשון זו עמותה שמטפלת בתינוקות נטושים בבתי חולים בארץ. לא רואים את הסרטון. יש לנו בעמותה... אתם לא רואים את הסרטון? לא. כל לא. מתנדבת וואו, אז מה עושים? נראה לי שצריך לעשות share screen. את צריכה ולמטה. לעשות share לסרטון. אבל הוא חלק תעשי עכשיו את סטופ עכשיו שייר משתפת קודם. רק קודם את כל תעשי התיקייה, רק סטופ את שייר. המצגת. כל פעם צריך לשתף. יופי. עכשיו תעשי שייר שוב. בסדר? כן. שייר, תעשי שייר. ואז איזה אפשרויות הוא נותן לך? שנייה, פשוט יש לי כמה סרטונים. כל המצגת פה בנויה על סרטונים. רגע, בואו נראה. share. העניין הוא שהסרטון נמצא לי על המצגת. אני אנסה רגע שוב, ואם לא אני אחפש הנה, את זה עובד, זה הקובץ. עובד. עכשיו זה עובד. כן עובד עכשיו? עכשיו זה אוקיי, עובד, כן. יופי. עכשיו הכל בסדר. עמותת חיבוק ראשון זו עמותה שמטפלת בתינוקות נטושים בבתי חולים בארץ. יש לנו בעמותה 500 מתנדבות. כל מתנדבת מלווה את אותו תינוק מרגע הפנייה מבית החולים ועד שהוא משתחרר. אנחנו משתדלים שאותה מתנדבת תהיה אצל אותו התינוק. זה כדי לשמור על הרצף כמו שיש במשפחה. כל תינוק אני קונה לו חליפה ממני ושמיכה, ואני מרגישה כאילו הם ילדים שלי, אני מקלחת אותם, וכשאני שרה להם, לצורך העניין הזה, הילד הזה הוא שלי. המתנדבות עוברות תהליך של סינון, מיון, הכשרה, הדרכה, היות וההתנדבות עם תינוקות שרובם חולים ופגועים. המתנדבות ועשרת המתנדבים שיש לנו צריכים חוסן רגשי. ועובדות סוציאליות בעמותה בעצם מלוות אותן, הן תומכות בהן. הרבה תינוקות עוברים גמילה. גמילה מסמים אגב. לראות אותם סובלים, זה פשוט... אני רוצה פשוט להפוך עולמות בשביל לעשות להם טוב. האחיות עם כל ההמולה שיש שם, לא תמיד אפשר לשים לב לתינוקות האלה, אז אם אנחנו לא שם, אז זה. זה מה שהיה קורה להם, אם לא היה את החיבוק. היה ננטש לבד, וזה לא מגיע לו. ממש לא מגיע לו. אוקיי, אז ראינו קצת, הכנסנו לאווירה. אני רוצה לספר לכם קצת יותר. תמיד שואלים אותי כמה תינוקות כאלה יש, מי זה התינוקות האלה, איך זה יכול להיות. אז רגע, עכשיו נראה איך אני חוזרת פה בעצם למצגת. איך עושים את זה? אוקיי. לא, זה לא מעביר לי את השקפים, שנייה. אולי פול סקרין. אולי אני אעשה שוב סטאפ שיירינג, ושוב שייר, ננסה את השיטה הזאת.
לא, למה זה לא קורה? רגע. שנייה, אני חושבת שאני יודעת למה לא. היית צריכה ללחוץ על כן, בדיוק. זהו, זה מה ככה, שהתכוונתי, כן. כן. אוקיי. רגע, אני אזיז קצת, מפריע לי פה. אה, אוקיי. בעצם עמותת חיבוק ראשון היא העמותה היחידה שמעניקה סיוע כזה, מענה מקצועי לתינוקות ופעוטות שמאושפזים ללא עורף משפחתי. יש בזה אתגרים, כי לרוב יש כמה עמותות שפועלות באותו שדה, והתופעה היא מוכרת וכולי. אנחנו פועלים בשדה של, בגלל שאנחנו מאוד לבד שם, אז השדה הזה לא מספיק מוכר, ויש לזה את האתגרים ואת האופן שבו אנחנו צריכים להתמודד עם זה שאנחנו לבד בתחום. אני רוצה להסביר מי התינוקות האלה. אז קודם כל, תינוק נטוש, אני חושבת כולנו מבינים מה זה תינוק נטוש. זה תינוק שההורים שלו ויתרו עליו. עכשיו, תינוק נטוש, חשוב להבין, זאת הגדרה משפטית. ממש מה שנקרא חתמו ויתור. זה יכול להיות נשים בסמים, נשים בזנות, נשים במצב נפשי קשה, יכול להיות מצב של אלימות בבית שהתינוק מופרד בצו משטרה או רווחה, ויכול להיות תינוקות שפשוט ננטשו ולא יודעים בכלל מי האימא שלהם, כי היא השאירה אותם באיזשהו מקום. אלה מקרים מאוד בודדים, אלה שננטשים ואלמוניים כאלה. אנחנו בעמותה הגדרנו הגדרה של תינוק בודד, ובעצם הגדרנו אותה על בסיס ההגדרה של חייל בודד, שכולנו יודעים בארץ מה זה חייל בודד. יש לו הורים, אבל הם לא נמצאים איתו מכל מיני סיבות, או שהם מתנכרים אליו, או שהם במצב בריאותי מאוד קשה, או שהם לא גרים בארץ. יש כל מיני סיבות שבסוף החייל, למרות שרשמית יש לו הורים, הם לא איתו. וזה בעצם זאת בעצם סיטואציה שקורית הרבה מאוד במדינת ישראל. יש לנו כמה מאות כאלה בשנה. תינוקות שיש להם הורים באופן רשמי, הם לא ממהרים לחתום ויתור על התינוקות האלה, אבל בפועל הם משאירים אותם לבד בבית החולים או כל הזמן, או יותר מדי זמן. זאת אומרת, יש הורים שהם מאוד מסורים ואוהבים, אבל הם לא יכולים להגיע מכל מיני סיבות. אולי הם יכולים להגיע רק פעם בשבוע, ואולי הם יכולים להגיע רק שעה ביום, ואי אפשר להשאיר תינוק 23 שעות ביממה לבד. שעה ביום זה נחמד, אבל זה מאוד פוגע בהתפתחות שלו אם הוא נמצא לבד כל היום. אני לא רוצה להיכנס יותר מדי לפרטים, אבל תבינו שתינוקות כאלה, לפעמים אנחנו מקבלים אותם אחרי שבועיים, שלושה, הם לא בוכים. אלה תינוקות שמפסיקים לבכות. ואם יש משהו יותר נוראי מתינוק שבוכה, זה תינוק שהפסיק לבכות. הסיבה שהם מפסיקים לבכות, כי בכי זה האבן הדרך הראשונה בתקשורת למעשה. תינוק בוכה, מתייחסים אליו, הוא מבין שיש מישהו שמתקשר איתו. אבל אם הוא בוכה ואף אחד לא ניגש אליו, אז הוא פשוט מפסיק לתקשר. וכל יכולות התקשורת שלו נפגעות. ויש עוד הרבה מאוד עניינים אחרים, פיזיולוגיים ונפשיים וכולי, של מה קורה לתינוק ולהתפתחות הלא תקינה שלו, כשאף אחד לא מתייחס אליו הרבה מאוד שעות, ואני מדברת איתכם על תינוקות מאוד חולים ופגועים וכאובים. זה מאוד מאוד קשה. אז אלה התינוקות הבודדים, וזאת המשימה שאני לקחתי על עצמי לפני 6 שנים, להגדיר את המונח תינוק בודד ולהטמיע אותו באוכלוסייה, בציבור, בממשלה, בכל מקום שאני יכולה. ונדבר אחר כך על איך בעצם עושים את זה, איך מטמיעים טרמינולוגיה חדשה כזאת. אז קצת ככה מספרים על העמותה. רגע, אני מסתירה לעצמי. אוקיי. אפרת, אנחנו מטפלים... אפרת, סליחה שאני קוטע אותך, רק להגיד לך שאנחנו עדיין בשקף של הסרטון. זאת אומרת, באמת? כן, אנחנו נורא, הסטודנטים כותבים, הם נורא מנומסים, כי את כל כך מה? מרתקת, הם לא רוצים לעצור אותך. אז ואת אני אומרת אעשה את שוב הנתונים סטאפ שיירינג, כן, ושוב שייר. והנתונים האלה הם מאוד מאוד חשובים, אז חשבתי שווה לעצור. נכון, מאוד. אולי גם נוכל להתיישב. אל תתביישו להגיד לי כשמשהו לא בסדר. תגידו לי. בדיוק. רואים? כן, עכשיו עכשיו רואים? רואים, עכשיו רואים. כן.
אוקיי, יש משהו מאוד מוזר כנראה במעבר בין סרטונים לזה, אנחנו נתמודד עם האתגר. כן. אוקיי, אז אנחנו מטפלים כל שנה בכ-300 תינוקות, אנחנו מעניקים להם, נניח בשנת 25, עוד לא ספרנו הכל, אבל אנחנו תכף מגיעים, זאת אומרת, קרוב ל-40,000 שעות טיפול. וואו. תבינו מה זה אומר 40,000 שעות, שאם לא היינו שם, תינוקות בכל רחבי המדינה היו שוכבים 40,000 שעות ומסתכלים על התקרה עם עצמם. זה מאוד מאוד עצוב. אנחנו במהלך השנים הכשרנו למעלה מ1,000 מתנדבות, כמובן שיש תחלופה מסוימת, אם כי יש מתנדבות שממש מתנדבות אצלנו גם למעלה מ10 שנים, זאת התנדבות מאוד תובענית, פעמיים בשבוע, כל פעם למשמרת של חצי יום, כי אנחנו משתדלים לייצר קבוצה קטנה לכל תינוק, שתהיה לו כמו תחליף משפחה. לא שכל שעה יבוא יחליף מישהו, ואז זה לא באמת שווה שום דבר, אלא באמת ממש ליצור דמויות מוכרות, אהובות, שהתינוק יכול לתקשר ולסמוך על הדמויות האלה. במצטבר טיפלנו בלמעלה מ3,000 תינוקות, אנחנו פועלים בלמעלה מ20 בתי חולים בכל רחבי הארץ, ב80 מחלקות אשפוז, כלומר אנחנו לא פועלים רק בתינוקיות ופגיות, זה לא רק תינוקות שנולדו ונשארו לבד בבית חולים, זה יכולים להיות גם תינוקות שהגיעו לאשפוז בגיל שנה, והם מוצאים את עצמם שם לבד, מכל מיני סיבות. הסיבה נגיד הכי פשוטה וקלה להסברה זה תינוק שהגיע עם סימני אלימות והצוות מזהה ומפריד אותו מההורים שלו. אבל יש עוד המון סיבות אחרות, וכתוב פה גם שפנינו ל120 ח"כים, אני באופן אישי פניתי לכל אחד ואחד ואחת מח"כים, וכל מי שמוכן להיפגש איתי, אני עולה לירושלים לכנסת ונפגשת איתו, כי זאת הדרך לקדם מהלכים של חברה אזרחית, חייבים לעשות את זה באמצעות כנסת ישראל. נו, אז עכשיו זה לא נותן לי להעביר את השקפים, זה מאוד מאתגר אותי פה היום הדבר הזה, למה? כשעשית share screen, עשית share על הסקרין או על המצגת עצמה? כי אם עושים share על הסקרין, אז הוא מראה את כל מה שמופיע לך על המסך. רגע, ננסה שוב. זה אמור להופיע למעלה, אני חושבת. content only as background, over the shoulder, slide by אז side by הראשון side. שלך, כאילו יש entire screen, אז הראשון זה screen. נכון, הראשון זה סקרין. ואז תשתפי אז רק צריך ללחוץ מצגת. עליו, ואז על- זה אמור להראות לנו את כל המסך שלך כל הזמן. כאילו את מה שאת כן? זזה. לא, זה היה על סקרין עד עכשיו, אולי אני אלך דווקא למצגת, ננסה את זה. זה היה על סקרין. בואו ננסה ללכת על המצגת. אתם רואים אותה? כן. כן? כן, אבל אולי תעברי רגע שקף ונראה שזה עובד. כן? רואים? כן. ואם כן. את עוברת, את יכולה לעבור רגע שקף שנראה שזה... בואו נראה אחד אחורה. כן, רואים. כן. עכשיו בואו נראה אם נצליח להפעיל את הסרטון, כי יש פה עוד סרטון. אוקיי. חלק בלתי נפרד מהעשייה שלנו זה לעשות לובי. זאת אומרת, זה להשמיע את הקול של התינוקות הבודדים והנטושים שלא יכולים להשמיע את הקול שלהם, ולדאוג לשמירה על הזכויות שלהם. איך עושים את זה? בין היתר בפנייה לוועדות הכנסת, לח"כים, לשרים, למשרדי ממשלה, כמובן גם לתקשורת, לציבור, המון המון דרכים של להשמיע את הקול שלהם. ואני רוצה לשתף אתכם פה ככה באיזה כמה דקות של דיון שבו אני הגעתי לוועדה לביקורת המדינה. אני רוצה שתצפו ככה בסרטון יחד איתי, ואני רוצה גם בסוף שאתם לשמוע את דעתכם ושתגידו מה דעתכם, איזה ביקורת יש לכם על ההתנהלות שלי כמנכ"לית בתוך הדיון הזה, על ההתנהלות של יו"ר הוועדה או של המדינה, או מה למדתם ככה מהסרטון הזה, כדי שנוכל לדבר על זה קצת. בואו נראה שאני אצליח לשתף אותו, תגידו לי אם אתם רואים. יש רואים? מישהו, אני אנסה לתת לך דקה. כן, גברתי, בבקשה. היי, שלום, שמי אפרת יצאור, אני מנכ"לית בהתנדבות של עמותת חיבוק ראשון. קודם כל תודה רבה על ההזדמנות להצטרף לדיון החשוב הזה. אני רוצה לדבר ככה בקצרה על נושא חשוב שהוא לא מספיק מוכר ולא מספיק ידוע, על נושא של אשפוז של תינוקות בבדידות.
אנחנו מטפלים כבר 20 שנה בכמה מאות תינוקות כאלה שמאושפזים בבדידות לתקופה ממושכת של שבועות ואפילו חודשים. למעשה אנחנו הגוף היחיד שעוקב אחרי התופעה, מאפיין אותה, אנחנו יודעים לומר בכל בית חולים כמה תינוקות כאלה יש בכל מחלקה, וככה אנחנו גם בונים את הכוח המתנדב שלנו בהתאם. אני באופן אישי חושבת שזה לא תקין שאין שום גוף רשמי מטעם המערכת שעוקב ומזהה את התינוקות האלה, כי כשאתה לא מכיר בתופעה ולא מכיר אותה, אז בוודאי שאתה לא יכול לתת לה מענה. דיברו פה לפניי, כמובן שהחודשים... כמה תינוקות עזובים? הם לא בהכרח עזובים, אנחנו מטפלים בתינוקות שהם נטושים ובודדים. שאלות קשות. תינוקות, אני רק אבהיר מה זה תינוק בודד, זה קצת אומר חייל בודד, זה תינוק שיש... מתי אתה מה לקשקש איתי גם? להשתיק מיקרופונים, להשתיק מיקרופונים. הכל בסדר. תינוק בודד הוא דומה לחייל בודד, יש לו הורים, אבל מסיבות רבות של רווחה, בריאות, כל מיני סיבות, הם לא שוהים לצידו במהלך... קראתי את המסמך שלך. אוקיי, אז אנחנו בעצם הגוף היחיד שמכשיר מתנדבים מקצועיים ללוות את התינוקות האלה בזמן האשפוז הממושך שלהם. כל אחד זקוק לליווי כשהוא מאושפז, ודיברו פה לפניי, תינוקות בחודשים הראשונים, זה לא עניין של זה לא נעים להם להיות לבד, זה קריטי להתפתחות שלהם, התקינה, לסיכויים שלהם להחלים ולהשתחרר מבית החולים במצב טוב. כל הרופאים שאנחנו עובדים איתם כבר 20 שנה ממש רואים את ההבדל במדדים הפיזיולוגיים בין תינוק שהוא נמצא לבד, לבין כשמגיעה המתנדבת ונמצאת איתו, וכל המדדים ככה נרגעים. אז אני פה בעצם קודם כל כדי להעלות את המודעות, אני הייתי מאוד שמחה אם מבקר המדינה היה נכנס לתמונה, מתחיל לראות את הנושא. לפני כשבועיים קיימתי כאן דיון רחב בנושא האימוץ משפחות אומנה. האם, ונראה לי זה קשר ישיר למשרד הרווחה, כל הנושא שאת מטפלת בו, האם יש מישהו ממשרד הרווחה שמעורה כן או לא? אני אסביר למה משרד הרווחה לא מעורה. משרד הרווחה נכנס לתמונה ברגע שהתינוק משתחרר, אז הוא יעבור לרווחה לטיפול. אבל יש לו הרבה עמותות שעושות מהמעגל השלישי כמוכם, לא, אנחנו העמותה היחידה שמטפלת בתינוקות. לא, אני לא... אז אני אגיד, התינוקות האלה, בגלל שהם נמצאים במערכת הבריאות באשפוז, אנחנו בעצם נכנסים בתפר, לפני שהתינוק מוכר לרשויות הרווחה, ובעצם, אני אגיד את זה... אם הוא עזוב, הוא חייב להיות מוכר, הדעת אינה סובלת. אז אני אסביר, החוק, יש בו איזושהי לקונה, שאנחנו באמת עובדים כרגע כדי לנסות לשנות את החוק, בשלב הזה התינוק לא מוכר... מה שמדאיג אותי, זה באמת שאתם לא עובדים מול הרשות או מול המשרד המתאים. כל הכבוד, אני אומר את זה באמת בשיא הרצינות, כל הכבוד, אנשים מוצאים מזמנם, הולכים לתמוך בתינוקות שהם תינוקות עזובים, או שננטשו, או שהשד יודע מה, אני פשוט לא מבין את זה. לקח גם לנו הרבה זמן להבין, תמיד זורקים אותנו בין משרד הבריאות למשרד הרווחה. השאלה, האם אתם עובדים? אם לא, אני צריך לדבר עם שר הרווחה. אם יש בעיות משפטיות, שתכף נשמע את משרד המשפטים, אני צריך לדבר, שר המשפטים עסוק, אבל צריך לדבר עם מישהו, אני לא יודע עם מי, אבל זה לא יכול להישאר בחלקת אלוהים הקטנה שלך, נושא כזה... בדיוק, זה בהחלט לא יכול להישאר במקום שבו רק עמותת חיבוק ראשון עוקבת ונותנת מענה לתופעה. אנחנו עובדים היום מול העו"ס הראשית של משרד הבריאות, מכיוון שהעו"סיות שעובדות בבתי החולים הן עו"סיות שעובדות תחת משרד הבריאות ולא תחת... כל הכבוד למשרד הבריאות שיש לו כל כך הרבה צרות, הוא לא צריך לעסוק בנושא רווחה. אז משרד הרווחה באופן היסטורי מפנים אותנו שוב ושוב למשרד הבריאות. תכף אני אשמע את משרד המשפטים. נראה לי שיש פה איזשהו לקונה בהתנהלות המדינה. עם כל הכבוד, ויש לי כבוד אליכם על מה שאתם עושים לגבי תינוקות עזובים, אני מבקש ממך, אני לא מכיר את התופעה, אני מבקש ממך לשבת כמה דקות עם אנשי הוועדה לפרט את זה. אנחנו ננסה להכין מכתב גם לגזור ממה שאת שלחת לי, ואני אשלח מכתב ישירות לשר הרווחה, ואני אדבר איתו גם במליאה ואתן לו את המכתב. לא יכול להיות שלא יהיה ענף, מדור, מחלקה במשרד הרווחה שלא מודע לעניין הזה בכלל. אז מה אם הם בבית חולים?
זה בדיוק רק מה כשהם שאנחנו- יוצאים מישהו מתחיל לטפל בהם, נראה לי מוטרף. זה בדיוק מה שאנחנו מבקשים, שתהיה לנו כתובת. אנחנו באמת, טוב, אני אעשה כמיטב יכולתי. ואני אגש לדבר. אנחנו נכין מכתב, גם נשלח אותו ישירות לשר, וגם אני אתן לו אותו אישית במליאה ביד, כדי שזה לא איזה סמנכ"ל או משהו, ידחף אותו לתחתית המגירה או משהו כזה ונשכח בו. תודה רבה לך קודם כל על כל העשייה שלכם, על ההתנדבות, ננסה לטפל בעניין הזה. משרד המשפטים, התייחסו גם לעניין. אוקיי, אז צפינו. אתם שומעים אותי? כן. כן, אוקיי. אני אשמח לשמוע מכם קצת מה אתם חושבים, מה ההתרשמות שלכם מהדיון הזה, אני אשמח שנערך להגיד, ביוני 23. קודם כל לי קוראים יעל, מה שהוא אומר בעצמו שזה הזיה שזה נופל בתפר, הילדים, התינוקות, הפעוטות האלה נופלים בתפר, זה באמת לא הגיוני. לכאורה זה נראה שהוא באמת, זה פעם ראשונה שהוא שומע על זה, והוא חושב שמישהו צריך לטפל בזה באמת מטעם המדינה כמו שברור כשמש. קודם כל השאלה הכי מתבקשת זה מה קרה מאז? האם קרה משהו מאז? כן, אני תכף אשתף אתכם מה קרה מאז. בעצם אנחנו רואים כאן, אני רואה פה סיטואציה שאת כאילו שלחת לו את כל החומר לפני, הוא אומר את כל מה אני חושבת שכל בן אדם מן היישוב ששומע את זה ואומר, בעצם אם לא אתם אז מאות תינוקות מדי שנה, כמו שאמרת, זה לא עניין של נעים או לא נעים, זה ממש זה פגיעה בקוגניציה ובהמון המון המון דברים, כאילו שזה גם, אפילו אם אנחנו לא מסתכלים על זה מההיבט המוסרי, נגיד מההיבט של המדינה, הם כאילו, אם הם לא יטופלו מהגיל שהם, מהשנייה שהם צריכים, אז מה, איזה עתיד צפו להם, איזה משאבים המדינה צריכה להוציא בשלבים מאוחרים יותר כדי לטפל בהם, המון המון שאלות, אני מניחה שהדבר הזה הוא קיים, תופעה של תינוקות נטושים סלש בודדים, מאז שהמדינה קיימת, או לפחות, אני לא יודעת, הרבה שנים, עשרות שנים כבר, שהגיוני שהדבר הזה מתקיים, ובעצם עד שאתם לא הייתם, אז לא היה כלום. כאילו, יש כאן אנשים שנולדים במדינת ישראל, תינוקות, זה לא משנה אם אני תינוק או זקן, ואף אחד לא... אם אין לי גב, אז הלך עליי. נכון. אני אגיד לך שגם אם יש לך גב, זה מאוד מאוד קשה, אבל נתייחס לזה אחר כך. אוקיי, עוד שאלות בבקשה, אולי מהסטודנטים של הסדנה. אני שלחתי בצ'אט בדיוק. אז בבקשה. למה בכלל בחרת ללכת לוועדת ביקורת המדינה ולא לעבודה ורווחה או לוועדת הבריאות בכלל בנושא הזה? שאלה טובה. אני אגיד שאני הולכת להרבה ועדות. אני הולכת למעשה לכל ועדה שמוכנה לקבל אותי. אנחנו נכנסים לוועדות כשאנחנו רואים שיש בלוז משהו שאיכשהו קשור לנושא שלנו. אני לא זוכרת בדיוק על מה הייתה הוועדה לענייני ביקורת המדינה, הייתה משהו שקשור למערכת הבריאות, אני לא זוכרת בדיוק מה הייתה ההגדרה. אנחנו שולחים בקשה, למעשה לכל אזרח בישראל יש את הזכות לשלוח בקשה, לכל אזרח, לכל ארגון, להגיד אני רוצה לבוא לוועדה, ואו שהוא יקבל אישור להגיע כצופה מהצד, או שהוא יקבל אישור של ספיקר, של דובר, או שהוא יגידו לו, לא, אי אפשר בכלל לבוא, וגם לפעמים אנחנו רואים את זה היום הרבה בתקשורת, שאתה מגיע ואתה מתחיל לדבר, ובכלל לא נותנים לך לדבר, לא פשוט, אז אנחנו נכנסים בכל מקום, זאת ועדה אחת שהייתי בה. והניסיון שלנו הוא באמת ללכת, שלח לחמך, כל מי שמוכן לתת יד, כל מי שיכול לעזור, אנחנו נהיה שם, כל מי שמוכן לשמוע אותנו. זהו באמת הקושי הכי גדול שהיה לי בלצפות בסרטון הזה. קודם כל זה היה תוכל להציג את עצמך בבקשה? כן, אני אוריאל אמיתי מהתואר השני בבר אילן. אז סתם שאלה, זה היה בתקופה של ממשלת בנט-לפיד? זה ב-14 ליוני 23. לדעתי כן, בגלל היושב ראש. זה בשיא המהפכה המשפטית, בגלל זה הוא גם אומר שר המשפטים עסוק. כן, שיא המהפכה. לא, סתם הייתה לי איזושהי תחושה המהפכה המשפטית, כל אחד מכנה אותה איך שהוא מכנה אותה. כן. כן,
סתם בתקופה הזאת אני זוכר שהייתה איזושהי עבודה הרבה יותר אפקטיבית במשרדי ממשלה. אה, סתם איזשהו זיכרון אבל זה לא קשור לעניין, בעיקר מה שהטריד אותי זה לשמוע את זה שאלה את מתחילה לספר את הסיפור שלך, ואז הוא ישר שואל על שר הרווחה, וכאילו למי אכפת משר הרווחה עכשיו? כאילו, למה לחפש ישר את הגורם הראשון שמפנה? את אומרת בעצמך, את באה לכל ועדה שמוכנה לשמוע אותך, כי המטרה שלך בסוף זה שאנשים יתחברו לרעיון, שיתחברו לסיפור. להעביר את המכתב הזה לשר הרווחה, זה כאילו זה נשמע וואי, איזה פרקטיקה מצוינת, ואיך הוא מתחשב, ואם הוא הביא את המכתב הזה באמת בעד, ואני מהמר שגם אם הוא הביא את המכתב, זה לא באמת יצא לפועל, כי בסוף הוא העביר את האחריות, ובסוף הוא יושב בראש הוועדה לביקורת המדינה, ובמקום לקבל את הביקורת, הוא מפנה את הביקורת. לא, אז אז אני אגיד שליו"ר ועדה לביקורת במדינה יש סמכויות וכוח. אם הוא כותב לשר הרווחה מכתב שהוא צריך להיפגש איתי, הוא חייב להיפגש איתי. זה חובה אוקיי, עליו. מעניין. כן, זה אז חובה עליו. אחד, אני מקווה שזה מה שקרה, כן, ושתיים, תכף עדיין, נספר מה קרה הלאה. בכל מקרה, מה שהכי מטריד אותי זה שבדרך כלל האנשים שאנחנו פונים אליהם, ויש להם את היכולת לחולל איזשהו שינוי, לא בדרך כלל, אבל הרבה פעמים, במקום שנייה להבין, כאילו, השאלה שהייתי שואל אותך זה, את יכולה רגע לספר על זה יותר? את יכולה שנייה לספר מה מקור התופעה? הוא הולך לרעיון הכי קרוב שהוא מכיר, לרווחה, לבריאות, זה נשמע הכי קרוב, אבל אולי יש פה בעיה אחרת בכלל. שנייה להבין איך אפשר לטפל בזה בצורה אפקטיבית, כאילו, נכון. זה כאילו, זה מה שטיפה הפריע לי בגישה, אבל מן הסתם יום של מלא אנשים, מלא דוברים, אז מן הסתם הדברים האלה עובדים בצורה כזאת. אז בגדול אתה צודק, למעשה מה שהוא ניסה, מיקי, זה ללכת למקום פרקטי. הוא באמת ניסה לעזור, ואתה מאוד צודק בהבחנה שלך שכדי לעזור אתה צריך קודם כל להבין מה הבעיה, והוא לא בהכרח יבחן את הבעיה. ואני אתן פה ביקורת לעצמי, שאם הוא לא הבין מה הבעיה, סימן שאני לא הסברתי מספיק טוב מה הבעיה, וזה לקח בשבילי, ותכף נראה מה עשיתי עם הלקח הזה. הלאה. עוד מישהו רוצה לשאול משהו? או להביע רשמים? אוקיי. אז אני אגיד שמה שאני לקחתי מהסיפור הזה זה כמה דברים. קודם כל ראיתי שהוא קורא לתינוקות כל הזמן עזובים, וזה לימד אותי שהניסיון שלי להטמיע את המונח תינוקות בודדים לא צלח, לא מספיק טוב, ואני צריכה להתאמץ יותר, כי מאוד חשוב לי הטרמינולוגיה. שפה משנה מציאות. זה ממש חשוב למצוא את ההגדרה הנכונה שמדברת לאנשים, כי אם אנחנו לא נדבר באותה שפה, אנחנו לא נצליח לעשות שום דבר. דבר שני, אני הבנתי שהוא לא מבין מספיק את הבעיה, ונראה הלאה מה בעצם ניסיתי לעשות. רואים שהעברתי שקף? לא. לא, אוקיי. בואו נראה. עכשיו רואים כן, שהעברתי כן, שקף? אני ראיתי כן, שיש פה רואים. תמונות שלך, רואים, כן. אנשים. אוקיי, אז מה עושים? כשאמרתי לכם שפנינו ל-120 חברי כנסת, הייתי מאוד רצינית, אנחנו שלחנו להם מכתבים מאוד יפים, השקענו בגרפיקה, מין איגרת כזאת מאוד מיוחדת, ובעצם ברגע שהוקמה הממשלה החדשה, אנחנו פשוט בירכנו אותם, ברוך הבא לכנסת ישראל, מאוד בידידות, ונשמח להיפגש. כל מי שהיה מוכן להיפגש איתנו, אנחנו באים, וכמו שאמרתי, ועדות, אנחנו מנסים לראות את הלוז ולראות איפה אנחנו יכולים להיכנס. אז סתם דוגמה, פה אני בוועדה לנגב והגליל, יש לנו הרבה מאוד תינוקות בפריפריה, פריפריה זה מקום יותר קשה מהמרכז, עם עורף יותר חלש, אז נכנסנו גם לשם, אני גם קצת מכירה, מיכאל ביטון, יו"ר הוועדה, הוא בוגר מנדל, תמיד צריך לנסות להשתמש בקשרים, תמיד צריך לראות מי היו"רים, מה הם עושים, מה הם למדו, איפה זה, לראות איך אתה מגיע, מי מכיר מישהו שמכיר מישהו, אז ידעתי שמיכאל ייתן לי גם להיות דוברת בוועדה, וזה חשוב. הנה פה שר הרווחה, מרגי, דרך אגב, יש לנו שני שרי רווחה, אל תשאלו אותי למה, זה כנראה מסיבות שאני לעולם לא אצליח להבין, סיבות פוליטיות כאלה. מרגי הוא אחד משרי הרווחה, והוא נפגש איתנו, כי הוא היה חייב להיפגש איתנו, כי הוא קיבל הוראה מוועדה לביקורת המדינה.
אחת הבעיות בזה שמכריחים אותך להיפגש זה שאתה תיפגש, אבל לא בהכרח שאתה תרצה לעשות משהו. הפגישה הזאת לא הסתיימה כל כך טוב, הוא הפנה את הכל למשרד הבריאות, שלח אותנו למשרד הבריאות. אני מאוד קיוויתי, זו פעם ראשונה שיש לנו שר בריאות ושר רווחה מאותה מפלגה, מש"ס. וחשבתי שזה יהיה לטובה, מסתבר שזה בדיוק להפך, יש יותר מאבקים פנימיים כשזה באותה מפלגה, הם רבים בעצם על אותו סל כסף. זה יוצא מאותו כיס, אז זה יותר קשה. נעמה לזימי, שהייתה בזמנו, אז עוד היה מפלגת העבודה, אני מראה לכם בכוונה שתראו שנפגשים עם כולם, מחנה ממלכתי, עבודה, ש"ס, חייבים להיפגש עם כולם, כולל כולם. פה אתם יכולים לראות את חבר הכנסת חילי טרופר, שהוא ממש ידיד העמותה, מהרגע שביקשנו להיפגש, הוא פתח את דלתו, ומאז תמיד האיש של חסד, דלתו תמיד פתוחה, עוזר לנו בכל דבר שהוא יכול לעזור. הזמנו אותו לסיור בבית חולים שערי צדק, כדי שיכיר את העמותה מבפנים, אין כמו לראות את הדברים בעיניים, זה מאוד מאוד מקרב. זה גם טוב היה לנו, אתם יכולים לראות פה בתמונה שבכיוון שהגיע ח"כ, אז בית החולים נערך לקראתו, זה חשוב לבית החולים, אז יש פה סגן מנהל בית חולים הגיע, ומנהל בית חולים הגיע, וכל רופאי הילדים הכי בכירים, מנהלי מחלקות ילדים, יש הרבה מחלקות ילדים, זה מאוד חשוב לנו גם לקבל את הלגיטימציה והתמיכה של בית החולים, ואת ההכרה שלהם בפעילות שלנו, כי למרות שאנחנו באים לעזור להם גם, לא תמיד אנחנו מקבלים את התמיכה של בית החולים, זה לא טריוויאלי. ניסינו לייצר תקשורת, כמו שאמרתי, בין משרד הרווחה למשרד הבריאות, זה לא כל כך צלח, אבל התחלנו את השיח, וימים יגידו לאן זה יוביל. התחלנו קצת לאמת אותם אחד מול השני, כדי שבסופו של דבר מישהו מהם ייקח אחריות. פה אתם יכולים לראות הצלחה יפה, שהיא עדיין לא הבשילה עד הסוף, אבל למרות שמלחמה, אתם יכולים לראות שזה פה, הכותרת היא שנת 2024. אולי זה רק אצלי, אבל השקופיות לא מתחלפות. עוד פעם התחלפות. לכולם? אנחנו עדיין בשקף מספר 7. אנחנו עושים לובי, כן. כן, אנחנו... אני חייבת להגיד שזה באמת נורא מוזר לי, אף פעם לא קרה לי שלא התחלפו, כאילו חלק כן, חלק לא. איזה שקופית אתם עדיין? 7. 7. עכשיו 8. עכשיו כן, אוקיי, ננסה ככה. את רוצה לנסות רעיון קצת זה, אבל את רוצה לנסות לשלוח במייל את המצגת, ואני אעלה אותה. אי אפשר לשלוח אותה במייל בגלל הסרטונים. היא כבדה. אז טוב, אז זה חילי שדיברנו עליו, וזה צוות של שערי צדק שדיברנו עליהם, זה סתם משרד הרווחה והמשרד הזה, לא קריטי. זה כן קריטי, אתם רואים את השקף הזה? עושים לובי? כן, של הצעת החוק? כן. אוקיי, כל המאמצים הובילו לזה שהצלחנו לגבש הצעת חוק, תיקון למעשה לחוק הנוער, שמטרתו לתקן את החוק ולקבוע שגם תינוקות בודדים יוגדרו כתינוקות נזקקים. מה שקורה היום, נזקקים מוגדרים רק מגיל 5 ומעלה, שזה מה שניסיתי להגיד למיקי בפגישה, שיש לקונה בחוק, באותה פגישה בוועדה. ואם אנחנו נתקן את החוק, וגם, עכשיו למה החוק כזה? אף אחד פשוט לא העלה בדעתו, מי שכתב את החוק, שיהיו נטושים מתחת לגיל 5. אף אחד פשוט לא חשב שיש אופציה כזאת. ובטח לא תינוקות, אבל יש, מסתבר. אז הצעת חוק הזאת עוד מאוד רחוקה, יש הרבה שלבים, היום כולנו יודעים, כבר יש קריאה טרומית, קריאה ראשונה, שנייה, שלישית, אנחנו התחלנו בקריאה טרומית, חשוב לי להראות לכם גם שחברי הכנסת היוזמים הם בליל של מפלגות, יש פה יש עתיד, יש פה ליכוד, יש פה ציונות דתית, אי אפשר להעביר שום הצעת חוק בלי שיהיה לה לובי רחב, ולכן חשוב מאוד להיפגש תמיד עם כולם, וגם אני חושבת שקצת יפה לראות שאנחנו תמיד רואים אותם רבים בתקשורת, אבל תדעו שבפועל הם גם יודעים לשתף פעולה ולעשות דברים טובים כשהם רוצים, כשהם רוצים הם יכולים, מה שנקרא. לצערי מאוד, מי שעצר לנו בסוף את ההצעת חוק הוא שר הרווחה בכבודו ובעצמו,
בעצם ממקום פוליטי שהוא לא אהב את זה, שזה נתפס שאנחנו מטפלים במשהו שהוא אמור לטפל והוא לא מטפל בו. זה כזה קצת, זה לא נעים לו. והוא טען כשהוא עצר זאת אומרת, ההצעה לא נפסלה, היא נתקעה בעצם. היא נתקעה בסטטוס שהוא אמר, תקשיבו, בדיוק אנחנו מנהלים דיון על זה עכשיו אצלנו, ואנחנו הולכים לטפל בדיוק בזה. אז חכו רגע ונדבר אחר כך. והוא הוריד לנו את הצעת חוק. והוא לא הגיש הצעת חוק ממשלתית מטעמו? לא, הוא טען שזה ממש, אוטוטו הוא מטפל בנושא. אין צורך בהצעת חוק כי זה ממש הוא על זה. והוא הוריד את הצעת חוק. הוא הקפיא אותה למעשה. מאז ועד היום אנחנו לא המשכנו לקדם מהסיבה הפשוטה שאין פניות בממשלת ישראל לשום דבר, לשום תחום שהוא אזרחי. כרגע מטפלים רק במלחמה, רק בנושאים פוליטיים, כל מיני, אתם יודעים, יש חוק הגיוס ויש כל מיני חוקים משפטיים למיניהם, יש גם פקק חקיקה מטורף, החוק שלנו נמצא איפשהו בתחתית הערימה, שלנו ושל עוד המון עמותות אזרחיות אחרות של גופים אזרחיים אחרים, מאוד מאוד קשה היום בממשלת ישראל להעביר דברים שהם לא קשורים למלחמה או ליבת הוויכוחים הפוליטיים שקיימים כרגע. וזה משהו שצריך להבין אותו וחשוב להבין אותו, שכשממשלה מתעסקת בהמון פוליטיקה, היא בעצם לא יכולה, אין לה פנאי לטפל באזרח. לא באזרח הקטן, לא באזרח הגדול, לא בשום דבר. אז זה המצב שלנו כרגע, זה המצב של הרבה מאוד עמותות אחרות. אני לא ראיתי כמעט אף חוק למען האזרח שעלה ויצא בשנתיים האחרונות, למעט חוק החניות, שיופי באמת שזה מה שיצא מכל החוקים, יצא חוק החניונים. אוקיי. אז זה ככה לגבי עושים לובי. רגע. עבר השקף, אני כל פעם אשאל אתכם. עבר. אוקיי. כן. עוד דבר שאנחנו עושים זה כמובן יוצאים לתקשורת, אנחנו משתדלים לצאת לתקשורת, התקשורת גם היא מאוד עמוסה כרגע, פעם היינו יכולים לצאת לתקשורת נורא בקלות, כל סיפור של תינוק וזה, זה היה מאוד מעניין את כולם, היום יש עניין רק לדברים פוליטיים ומלחמה. אבל כן הצלחנו בכל זאת להוציא את ההודעה הזאת, כשראינו שיש לנו עלייה של 50% בפנייה אלינו בזמן חרבות ברזל, זה כן עניין. אז הוצאנו את ההודעה הזאת לתקשורת. איך אנחנו עושים את זה? אנחנו התחלנו בשנים האחרונות להוציא דוח שנתי לוועדה לזכויות הילד, אנחנו מקיימים יחסים מאוד טובים עם הוועדה לזכויות הילד, ואנחנו מוציאים דוח שנתי, קצת דומה, אם אתם מכירים, אולי יש דוח של עמותת אור ירוק, שלקחה על עצמה גם כן בעצם את תפקיד המדינה בללמוד את התופעה ולהגיד כל שנה כמה תאונות דרכים ולמה, ולעשות מחקר ולהבין ולנסות לייצר פעולות מנע וכו'. אז אנחנו קצת קיבלנו מהם השראה ואנחנו מוציאים דוח שנתי, כי אנחנו בעצם הגוף היחיד שלומד את התופעה, אז רק אנחנו יכולים להוציא את הדוח הזה. אתם יכולים לראות שסתם ממש שתי דוגמאות קטנות מתוך הדוח הזה, אנחנו מראים את הנתונים, איך מתפלגים, מי זה התינוקות הנטושים, 8% מהם זה תינוקות של הורים באלימות שמהווים סכנה עבורם, 14% זה תינוקות שההורה בכלל לא נמצא, עוד 20% זה גורמי סיכון בדמות המטפלת, אם זה דמות שעומדת לקרוס נפשית או פיזית, כי הם לא עומדים יותר במשבר הזה שהם נקלעו לתוכו, כל אלה זה מה שאנחנו קוראים התינוקות הבודדים. אפשר לראות גם פילוח חברתי, יכולים לראות שב-23 היה לנו 60% יהודים וכ-40% של חברה ערבית, יש פה גם קצת מהגרי עבודה. זה בדרך כלל מתחלק פחות או יותר חצי-חצי, אני יכולה גם לספר לכם שבתוך המגזר היהודי זה מתחלק חצי חברה חרדית וחצי חברה לא חרדית, הסיבה שאנחנו מבדילים זה כי זה חלק מההכשרה של המתנדבות שלנו, דרך אגב יש גם מתנדבים, אבל הרוב מתנדבות אז אני אדבר בנקבה. כשאנחנו מכשירים מתנדבות לבית חולים שערי צדק, שיש שם בעיקר אוכלוסייה חרדית, אנחנו נדאג שהם ילמדו על החברה החרדית, שהם יבינו את האתגרים שלה, מאוד חשוב לנו שיגיעו ממקום לא שיפוטי,
ושידעו איך לתקשר נכון עם האוכלוסייה הזאת. כנ"ל מי שמטפל באוכלוסייה בדואית, או אוכלוסייה ערבית, או אוכלוסייה של מהגרי עבודה, לכן מאוד חשוב לנו ללמוד את התופעה ולהבין אותה. עכשיו אני רוצה להראות לכם עוד ממש ככה סרטון קצר שנקווה שיעבוד, של ממש כמה שניות. אני רוצה להראות לכם איך היה נראה דיון בוועדה שנתיים אחרי, כדי שככה תחוו יחד איתי את ההבדל. בעצם זה סרטון מהוועדה לזכויות הילד, שהצלחנו במלחמה, וזה היה לא פשוט, לייצר דיון בוועדה שכל הדיון הוא דיון בנושא תינוקות בודדים ונטושים. זאת אומרת, כבר לא נדחפנו לוועדה, כמו שאמרתי לכם קודם, מדברים על משהו, אז אנחנו ניכנס וזה. כל הדיון היה שלנו, ואנחנו הזמנו את הספיקרים, ואנחנו הזמנו כמנהלי הדיון, וכבר באנו ממקום אחר לגמרי. זה מה שקורה אחרי שנתיים של פגישות ועבודה וכולי. אז בואו נראה, מקווה שזה יעבוד. תגידו לי אם זה לא עובד. עובד מצוין. מאות תינוקות מאושפזים ללא תמיכה משפחתית מספקת או תמיכה בכלל. מרביתם נולדו חולים מאוד, ולאורך תקופת האשפוז הם אומנם זוכים לטיפול רפואי מסור מצד בית החולים, אך אינם זוכים לקשר אישי ומגע רך אשר הכרחיים להתפתחותו התקינה של הילד. אוקיי, אז זה היה חבר הכנסת אלי דלל, שבזמנו באותה תקופה היה יושב ראש הוועדה לזכויות הילד, וכמו שאתם רואים, הוא כבר משתמש בטרמינולוגיה שלנו, הוא מכיר את המספרים, הוא מכיר את התופעה, הוא לא ניגש אליה ממקום של מי אתם, מה אתם, איפה נפלתם עליי בכלל. ככה זה התחיל, ככה זה המשיך, דיון שלם של כמה שעות, לא נלאה אתכם בכל הפרטים, אבל זה ככה כדי להתרשם על עבודה פרלמנטרית ומה אפשר לעשות כדי לקבל הכרה והסברה ציבורית וכולי. עכשיו, רואים שעברתי שקף? רואים שעברתי שקף? זה עבר לשקף 15? כן? אוקיי. עכשיו אני רוצה לדבר איתכם קצת על... רגע, אני אעשה את זה ככה. רואים את זה? כן. פשוט רוצה שזה יבוא במנות קצובות. חרבות ברזל תפסה את כולנו בהלם מוחלט, בבתים סגורים, אזעקות, לא יודעים מה לעשות, התינוקות בבית חולים, איך נגיע אליהם, מה יהיה. אז אני רוצה ככה טיפה לשקף לכם איך זה תפס אותנו בהתחלה. מתנדבת מהדרום שמספרת שקשה, מסוכן לנוע בדרכים, היא אמורה מחר להגיע למשמרת שלה, בלתי אפשרי, היא מתנחמת בזה שחיבוק ראשון זה משפחה גדולה וחזקה, ומישהי תגיע במקומה, והיא מאוד מתגעגעת לתינוק שהיא מטפלת בו כבר כמה חודשים, והיא פשוט נקראה ממנו גם בעצמה. זה ביום השני. ואנחנו כמובן מקבלים עוד הודעות כאלה של מתנדבות שלא יכולות להגיע, ואנחנו אומרים מה נעשה ומה יהיה ואיך נתמודד. ביום החמישי ממשיכה להיאבק עם עצמה, היא רוצה להתגבר, היא ממש ממש רוצה להגיע, אבל המשפחה מפעילה עליה לחצים שלא תגיע, והיא מקבלת תמונות ממתנדבות אחרות שכן הגיעו. ואני אגיד לכם שבאמת היו מתנדבות גיבורות שיצאו תחת טילים ואזעקות, ולא ראו ממטר. לא ראו ממטר ואמרו, אנחנו לתינוקות נגיע, אנחנו לא נשאיר אותם לבד. ביום השביעי כבר קצת רגיעה, רגיעה זה אומר שאין לה אזעקה כל 10 דקות, רק פעם בשעה, והיא מחליטה שהיא נוסעת כי היא מתגעגעת, ואלה מתנדבות חיבוק ראשון, זאת שליחות באמת עם מסירות מאוד מאוד גבוהה. מתנדבת אחרת שמספרת על רגע של אזעקה, שהיא מחזיקה את התינוקת בידיים והיא רוצה לעטוף אותה, אבל היא לא יכולה, כי זו תינוקת שמרותקת למיטה ואסור להרים אותה, כי היא מחוברת לכל מיני מכשירים, והיא מושיטה לה יד, והיא נרגעות ביחד, ועוברות את זה ביחד, וצריך להבין שההתנדבות הזאת היא קצת כמו התנדבות של ארגוני חירום והצלה, כי היא גם כרוכה לפעמים בסכנה, זאת אומרת, יש אזעקה, אי אפשר לקחת את התינוקת למרחב המוגן, והמתנדבת גם לא לוקחת את עצמה למרחב המוגן, היא מחליטה שהיא נשארת שם ולוקחת על עצמה את הסכנה,
והם ביחד בדבר הזה. וסתם ככה שתדעו, לסבר את האוזן, חיבוק ראשון באמת מוגדר כארגון חירום והצלה. יש לזה כל מיני משמעויות, למשל בקורונה אפשרו למתנדבות שלנו להגיע ולנוע בדרכים, יש לזה משמעות לקבל את הסטטוס הזה. עכשיו דיברנו, אמרתי לכם שעלייה מאוד מאוד גדולה, אתם יכולים לראות שלפני המלחמה טיפלנו בערך אתם רואים, כן? רואים את השקף? לא, זה לא עבר. לא עבר, אז אני שוב אלך ככה, עכשיו רואים? כן. אוקיי. לפני המלחמה טיפלנו בערך ב-200 תינוקות בשנה, 23, למרות שרק הרבעון האחרון שלה היה רבעון של מלחמה, אנחנו פשוט קיבלנו מבול של פניות שלא ידענו מאיפה זה נפל עלינו הדבר הזה. גם בשנת 24 זה המשיך ועלה. אני יכולה להגיד לכם שתכף תסתיים 25, היא תסתיים במספר די דומה לשנת 24, קצת פחות, כלומר אנחנו רואים התחלה של חזרה לשגרה, תסתיים כנראה בערך ב-330, אבל יש משהו מאוד אקוטי במלחמה שמשפיע עלינו, וננסה להבין למה. אז קודם כל, בטווח המיידי, אני אספר לכם שממש ביום הראשון של המלחמה הגיעה אלינו פנייה על ילדה בת 4 שפצועת ירי מממד, שאימא שלה אושפזה בברזילי, האבא היה נהדר באותם רגעים, והיא הובלה לאסף הרופא לבדה לניתוח. ילדה בת 4, פצועה, לבדה, אנחנו לא מטפלים בדרך כלל בגיל 4, אנחנו מטפלים לרוב עד גיל 2, לפעמים ככה 3. כמובן שמיד שלחנו מתנדבות, אין על מה לדבר, המתנדבות שלנו מיומנות ויודעות להגיע מיד ולהתחבר לכל דבר, ותמכנו בה כמעט שבוע עד שמישהו מהמשפחה יכול היה להגיע אליה. היה גם סיפור של אימא לתאומות, שהייתה לה אחת פגית שהייתה מאושפזת, והשנייה השתחררה הביתה, האבא היה במילואים מהרגע הראשון של המלחמה, אני לא אתפלא אם עד עצם היום הזה. אותה אימא פשוט סבלה מעייפות קשה, שהייתה צריכה להתנייד בין תינוקת בבית חולים ועוד תינוקת בבית, ומרוב עייפות וטשטוש נפלה לה תינוקת מהידיים, והגיעה לבית חולים עם פגיעת ראש קשה, והאימא נכנסה לחרדה וכבר לא הייתה מוכנה לגעת באף אחת מהתינוקות שלה. ואין משפחה כרגע שיכולה לעזור, המשפחה שלה הייתה בצפון, לא מסוגלים לצאת מהבית, בלגן. זה מה שהיה, כאוס, בלגן, אנשים חוו דברים מאוד מאוד קשים, כמובן שהיינו פה ועזרנו עד שהאימא חזרה על עצמה וזה. בטווח הרחוק, בעצם היה פינוי המוני. סתם ככה בשקף פה כדי לסבר, אתם יודעים, אנשים זזו מהדרום, עברו למרכז, מהדרום לירושלים, מהמרכז לזה, נהייתה טיילת במדינה. מה קורה כשנהיית טיילת במדינה? זה אומר שאנשים מתנתקים מהעורף המשפחתי ומהקהילה התומכת. כי אם בדרך כלל כשנולד תינוק שעכשיו נניח הוא חולה לב, והוא צריך להיות מאושפז 3 חודשים, אז יהיה מי שיעזור. יש סבתא, יש גיסות, יש שכנות, חברות וכו'. פתאום עברת לירושלים, את לא מכירה פה אף אחד, יש לך בבית ילדים אפילו, נניח שהם גדולים, בני 8 ו10, יש אזעקות, הם צריכים להיות בממ"ד, את לא רוצה להשאיר אותם לבד, הם מפוחדים, הם גם לא מסתדרים אם לסגור את הדלת ואת החלון, ויש תינוק בבית חולים, ואת אומרת, אוקיי, שם לפחות יש רופא, יש אחות, יש משהו, ואנשים פשוט השאירו את התינוקות שלהם לבד בחוסר ברירה, ואנחנו חווינו מבול של פניות, זה מה שקרה. עד היום העורף מאוד חלש, וזה גם משהו שחשוב להבין, ארגון אזרחי מטפל בעורף חלש, ולכן כל העמותות למיניהם, בין אם זה עמותות שתומכות בהזנה או בחינוך, ולא משנה במה, כולם מצאו את אותם, דרך אגב באמת בתחום החינוך, הרבה מאוד ילדים נפלטו מבתי הספר וקמו המון מיזמים חינוכיים בתקופת הקורונה כדי לתמוך בילדים האלה שהתחילו להסתובב ברחובות ולא היה להם גם מי שילמד אותם, והמון בעיות. זה מה שקורה כשהעורף חלש. אז זה החיבור שלנו בעצם למלחמה. טוב, רציתי שזה יעבור ככה אחד אחרי השני ולא תראו את כל המלל ביחד, אבל אין ברירה, אז אני אצטרך להקריא לכם אותו ביחד. בתחילת המלחמה, ממש בשבוע הראשון,
לא ידענו עדיין שאנחנו נקבל מבול של פניות, והיה לנו מאוד חשוב כעמותה לבוא ולהגיד איך אנחנו יכולים לבוא ולתרום למאמץ המלחמתי ולמשבר שהמדינה הזאת עוברת. ופה גם חשוב להבין, המגזר החברתי יודע לעשות מה שהמדינה לא יודעת. זה מגזר שהוא יותר גמיש, הוא יעיל, הוא זריז, הוא עובד מהלב, והוא תמיד בקו סיוע ראשוני, עד שהמדינה מסוגלת להיכנס במקומו. תמיד אתם תראו את זה שאם זה רעידת אדמה, ואם זה תאונה, ואם זה פיגוע, ואם זה מלחמה, הראשונים לתת יד הם המגזר החברתי, כי הם יכולים לעשות את זה הרבה יותר מהר. אחר כך, במקרה הטוב, המדינה תיכנס ותחליף אותם. אז אנחנו ישבנו... אפרת, מה? אני סליחה שאני קוטע אותך, אני לא יכול כבר שלא, אבל זה underestimation מה שאת אומרת, זה בלשון המעטה. אפשר לומר שברוב הגמור של המחדלים הגדולים, של האסונות הגדולים, גם, אגב, גם באירועי טרור, אנחנו יודעים את זה מהמחקרים, הראשונים לתת תגובה בשטח, אלה החברה האזרחית, לא גורמי המדינה. נכון. אז זה בדרך כלל יהיו קודם כל ארגוני החירום וההצלה, אחר כך ייכנסו ארגונים נוספים, חינוכיים וחברתיים וכולי, ומאוד מאוד חשובה החברה האזרחית בתקופות של משבר. אז אנחנו ישבנו וחשבנו עם עצמנו מה אנחנו יודעים לעשות, מה אנחנו יודעים, אנחנו יודעים להפעיל מתנדבים בבתי חולים, אנחנו יודעים להכשיר אותם, אנחנו יודעים להפיג בדידות של מאושפזים, אנחנו יודעים לסייע למשפחות שתומכות במאושפזים, ולכן יצאנו בפרויקט מאוד ייחודי של תמיכה בפצועי מלחמה שאושפזו בבדידות, ותתפלאו לדעת כמה כאלה היו. אני בכוונה לא נוקטת במספרים, כי זה נושא מאוד מאוד רגיש, אבל מאותה אג'נדה שלנו שלא משאירים אף תינוק לבד, אז גם לא משאירים אף פצוע לבד בבית החולים. היה לנו מאוד ברור שאנחנו לא מסוגלים לראות כזאת תופעה, ויצאנו בפרויקט הזה ונתנו את התמיכה לכל מי שהיה צריך לתת. מזה נולדה אחר כך גם יוזמה נוספת. כשתמכנו בפצועי המלחמה ראינו שיש עוד קבוצה שמאוד זקוקה לתמיכה, וזה נשות הפצועים. וגם כאן אמרנו, אנחנו עמותה שיודעת לתמוך בנשים בסיטואציה רפואית משברית, זה מה שאנחנו עושים כבר 20 שנה, אנחנו גם יודעים לבנות תוכניות מנטורינג של אישה לאישה, אנחנו יודעים לתכנן פרויקטים, אנחנו יודעים לבנות שת"פים, אנחנו יודעים להוציא לפועל, הוצאנו לפועל פרויקט שנקרא שותפות לדרך, ביחד עם ארגון נכי צה"ל, שבעצם, וידידי ארגון נכי צה"ל, שאנחנו פנינו אליהם עם היוזמה הזאת, ויצאה תוכנית לדרך מאוד מאוד יפה, וזו דווקא דרך אגב דוגמה טובה לפרויקט שאנחנו כחברה אזרחית הקמנו, ואחרי שהוצאנו מחזור ראשון לדרך, ובעצם בנינו את כל התשתית של איך עושים את זה ואיך מוציאים את זה לפועל, נתנו למדינה להמשיך מפה, לאגף השיקום וכולי, והפרויקט הזה עד היום ממשיך, והוא מאוד מאוד חשוב. מה שקורה בפרויקט הזה זה נשות פצועים ותיקות, ממש אפילו ממלחמת יום כיפור, וכל המלחמות קדימה, נכנסו לפרויקט הזה כמנטוריות שתומכות ומלוות באופן אישי נשות פצועים של מלחמת חרבות ברזל. ממש מלוות אותם יד ביד, בכל הסיטואציה המשברית המאוד מאוד קשה הזאת. אז זה פרויקט שבאמת ממשיך, הוא כבר לא, אנחנו מפה התפנינו בלי עין הרע לדברים שאנחנו צריכים לטפל בהם, בלי עין הרע לא חסר. וזהו, אז מה הלאה? מה יהיה איתנו הלאה? העורף עדיין בשגרת מלחמה, מתחילים סימנים של סיום מלחמה, איך אנחנו נשתלב במאמצי השיקום והתקומה, אין לי עדיין תשובה להגיד לכם. אנחנו בימים האלה מסכמים את שנת 25, אנחנו עמותה שמאוד עוסקת בנתונים, ואנחנו מודדים את עצמנו ולומדים כל הזמן, כל שנה אנחנו מנסים להבין מה עשינו טוב, מה עשינו פחות טוב, מה לשימור, מה לשיפור, וכשנבנה את תוכנית העבודה ל-2026 נבין איפה אנחנו הולכים להשתלב. מאוד חשוב לנו להשתלב במאמצי השיקום והתקומה, ויכול להיות שההשתלבות שלנו תהיה בזה שאנחנו נמשיך לתמוך בכמות לא שפויה של תינוקות שמגיעה אלינו, ונצטרך להמשיך להיות מסוגלים להתמודד עם זה.
אז יש לי ככה עוד קצת כמה דקות, אני רוצה לדבר איתכם קצת על גיוס משאבים ועל מספרים. מה זה בעצם אומר שפתאום קפצו לנו המספרים מ-200 תינוקות ל-300? זה אומר שהיינו צריכים לגייס 100 מתנדבים חדשים, 100 מתנדבות חדשות, לארבעה אזורים, זאת אומרת בכל רחבי הארץ, ארבעה, חמישה, כל הארץ בקיצור. זה אומר לקלוט, למיין, להכשיר, זה אומר לגייס עוד עובדת סוציאלית בשכר בעמותה, עוד עובדת שתתמוך ותנהל ותעשה את כל הדבר הזה ואת ההכשרות ואת הליווי של המתנדבים וכולי. העלות של זה למערך כל חודש היא כ-20,000 שקלים, צריך 4 כאלה, וזה אומר 1,000,000 שקל בשנה. מאיפה נביא 1,000,000 שקל בשנה? זה לא פשוט. אנחנו עמותה שלא מקבלת תמיכה כספית מהמדינה, כמו שראיתם הם בקושי מכירים בתופעה, אז כדי שנקבל מהם כסף הם קודם כל צריכים להכיר את המונח ולהכיר שיש תופעה, אנחנו ממשיכים לעבוד על זה, אולי יום אחד תהיה ממשלה שתהיה מספיק פנויה להקשיב לזה, כרגע, זאת אומרת אולי יום אחד תהיה פניות בכנסת ישראל, זאת אומרת זה לא כל כך משנה מי נמצא שם כרגע, אין פניות כי אנחנו במצב של משבר של מדינה. מה אנחנו עושים? אנחנו מגייסים תרומות מחברות מסחריות, מקרנות פילנטרופיה, מהציבור הרחב, אנחנו עושים שיתופי פעולה מסחריים במודל כזה של ווין ווין, לא יודעת אם יצליח לי, אני אנסה להראות לכם כמה שניות, מי מכם שצופה בטלוויזיה יראה עכשיו קמפיין של חברת מטרנה עם חיבוק ראשון, אני סתם מנסה רגע נראה אם זה ילך לי, רואים? גן. כל תינוק צריך חיבוק. רואים? מטרנה מחבקת את עמותת חיבוק ראשון. שתפו חיבוק עם הבייבי ותייגו אותנו. בכל שיתוף נתרום 100 שקלים לעמותה. פרטים באתר. אוקיי, אז זה קמפיין, סתם אם תסתכלו בו, תדעו שזה קמפיין שלנו. כדי להגיע לקמפיין כזה, זה עבודה של 2 אנחנו פונים להרבה חברות, לפעמים גם חברות פונות אלינו, אני אגיד שאנחנו לא מקיימים שיתופי פעולה עם כל חברה, מאוד חשוב לנו שהשיתופים האלה יהיו הגיוניים, ושהעמותה תמיד תשמור על מיתוג נקי, עמותה שפונה ונותנת יד לכל חלקי האוכלוסייה, ובצורה חוקית ולגיטימית, ולכן אנחנו רק עם חברות מאוד מאוד ספציפיות. וזהו, ולפני שנשאיר כמה דקות לשאלות, אני רוצה רק לשתף אתכם גם איך אפשר לעזור לנו, כל אחד בעצם. אני לא יודעת מי מכם שמע על עיגול לטובה. עמותת עיגול לטובה בעצם מאפשרת לכל אחד מאיתנו מנגנון שמעגל את האגורות של הרכישות שלנו בכרטיסי אשראי, כלומר אם אני הולכת לסופר וקניתי ב-9.80, יגבו לי 10 שקלים, זה אומר שתרמתי 20 אגורות לאותה עמותה שבחרתי מראש לעגל עבורה. אדם ממוצע עם מספר קניות ממוצע בחודש, זה אומר תרומה של 4-5 שקלים בחודש, מי שעושה הרבה קניות אז זה יכול להגיע גם ל10 ו-20 שקלים בחודש, זה נשמע מעט, אני רוצה להגיד לכם שבשבילנו זה המון, כי זכינו להיות אחת העמותות שהציבור מאוד אוהב לעגל עבורה, ולכן עיגול לטובה מהווים היום בין רבע לשליש מההכנסות שלנו, ומאפשרים לנו לטפל בהמון המון תינוקות בשנה. אז אם זה מדבר עליכם, תיכנסו מתישהו לאתר של עיגול לטובה, ותעגלו למעננו, ותזכו להעביר חיבוק מרחוק לתינוקות שמאוד מאוד זקוקים לו. אז זהו, עכשיו אני אשמח לשמוע אם יש לכם שאלות. אני חושב שהדבר הכי טבעי זה קודם כל למחוא כפיים, באמת, ממש לא וירטואליות אפילו. אני באמת, אני חושב כמובן, קודם כל כחבר בחברה האזרחית בישראל, כאזרח בישראל, יש פה הרבה תקווה במצגת הזו והרבה גאווה, וגם כשמסתכלים במודלים שלמדנו בכיתה על איך בונים סטורי טיילינג, רכיבי הסטורי טיילינג, מהו הפלוט של הסיפור, דיברנו בכיתה על הנושא של הרגולטור, אני מקווה שאתם ראיתם עד כמה הרגולטור הוא חשוב, זה פשוט מאסטרפיס בהרבה מאוד מובנים, אז קודם כל תודה רבה, באמת נפתח את הבמה לשאלות כמה שנספיק, בסדר? אז בבקשה שקד.
שאלה כאילו שאני קצת מתבייש לשאול אותה, אבל לא כל פעם יוצא לי כאילו להיפגש עם אנשים ועמותות וזה, אז אני מרשה לעצמי כזה לשאול ותרגישי בנוח יאללה, לעשות פה שוט. קצת. איך זה, איך עובדים בניהול של עמותה בהתנדבות? מה זאת אומרת? כן. כאילו, מה הכוונה? אוקיי. אני אגיד לך שבכלל כל מי שעובד בעמותה הוא קצת מתנדב, גם אם הוא מקבל שם שכר. אני יכולה להגיד לפחות על העמותה שלנו, כל עובדות העמותה, הרבות, 5, כן? עמותה מאוד קטנה, כולן יכלו להרוויח משמעותית יותר אילו היו הולכות לעבוד בכל חברה אזרחית, והן גם עבדו, אחת בהייטק, אחת בחברת ביטוח, אחת לא משנה, בכל מיני זה. בסופו של דבר, פרנסה יש איזשהו, כאילו, יש חבילה, והחבילה כוללת, במקרה של מי שעובד בארגונים חברתיים, היא כוללת שכר פלוס סיפוק. ומכיוון שהסיפוק הוא מאוד גדול, אז אנשים מוכנים להתפשר גם על השכר. כמובן שאתה צריך להגיע לאיזשהו מצב בחיים שמאפשר לך, או לכל מיני החלטות בחיים ופשרות וכולי. המקרה שלי הוא מקרה שאני עבדתי בחברות, בעולמות הביוטק למעשה, ולקראת גיל 50 הגעתי כבר למצב בחיים שחסכתי מבחינתי מספיק, והגעתי להחלטה שאני מתפשרת על דברים אחרים, ואני רוצה, עבדתי 20 שנה, מיציתי, יצאתי לפנסיה מוקדמת, במקום לצאת בגיל 60 יצאתי כמה שנים קודם, זאת ההחלטה שאני לקחתי. כמובן שלא כל אחד יכול לקחת החלטה כזאת, רוב האנשים לא פועלים ב100% בהתנדבות, בטח לא בגיל צעיר, אבל כן, זאת שליחות, כמו גם שליחות של להיות איש חינוך. תודה. עוד שאלות, ככה, שיתופים? לי אין שאלה, אבל חשוב לי להגיד, אני מחנכת בית ספר של בנות שאפשר להגיד בסיכון, והשיחה הזאת הייתה לי מאוד חשובה. בסוף אני עובדת עם נערות ולא עם תינוקות, אבל מצד אחד שברת לי את הלב, ומצד שני חיממת לי את הלב. כי אני מתמודדת הרבה גם עם בנות שההורים שלהם פשוט נוטשים אותם, או כמו שאמרת, שיש אלימות או משהו קיצוני במשפחה, ואז בסוף הן מורחקות. ואני מתמודדת עם זה יום יום עם ההשלכות, ואני רואה את זה בחיים שלהם, ואני אומרת, איך תינוק שעוד לא יצא לחיים, שראיתי שבסרטון הראשון שאותה מטפלת בכתה ואמרה, אנחנו גומלים אותם, את התינוקות, זה יזע אותי, כאילו, יש לי חבר טוב שעובד באתנחתא, והוא מספר לי, ילד בן 13 שעושה מגלגל סיגריה, והוא מכין לו שוקו, כאילו הוא עושה סיגריה ושוקו, כאילו, לאן אנחנו מגיעים? וברוך השם שיש אנשים כמוך, וכמו כל המטפלות, והרבה אנשים טובים בעולם, שיודעים לעטוף ולחבק ולהיות איפה שהם צריכים להיות. אז תודה רבה על השיחה הזאת. תודה רבה לך, זה מאוד מחזק. ולשליחות שלך, שהיא אחת הקשות, המאתגרות, נקרא לזה, באמריקאים אומרים challenge, לא אומרים קשה. לאה, את רוצה לשאול משהו? להגיד? אותי עניין לשאול לגבי רגע, התפרצתי למישהו? סליחה. בבקשה, אוריאל. שמעתי בדיליי פשוט. בבקשה. עניין אותי לשאול לגבי החוק, אם את יכולה לחזור שנייה לגבי החקיקה, מה חסר מבחינת חקיקה בתוכנית שלכם שצריך לקרות. איפה הוא? פה. אני אנסה להגדיל את זה רגע. אני רואה גדול יחסית, כן. אני אגדיל לעצמי, כי אני לא. אוקיי. כל חוק בעצם זה מתחיל עוד לפני, קודם כל אנחנו עשינו הרבה עבודה עם הייעוץ המשפטי של הכנסת, כדי בכלל לגבש את נוסח החוק.
אי אפשר להגיש סתם ככה חוק, הוא צריך קודם כל לעבור את הייעוץ המשפטי של הכנסת, כדי לוודא שהוא בכלל יש על מה לדבר. וכדי לעשות את זה הייתה עבודה מקדמית מסיבית מול משרד הבריאות, מול מחלקת הרווחה למעשה של משרד הבריאות, אנחנו עובדים שם מול העו"ס הראשית, אנחנו מגבשים ביחד איתם נוהל היום, נוהל עבודה להכרה בתינוקות במערכת הבריאות שזקוקים לתמיכה חיצונית, וכל הדבר הזה יחד הוגש כחבילה ככה לייעוץ המשפטי של הכנסת באמצעות הח"כים שרתמנו לצורך העניין, וברגע שיש את הנוסח אז אפשר להגיש אותו מה שנקרא לדיון מוקדם לקריאה טרומית. עבר קריאה טרומית, אם הוא אושר, אז הוא עובר לקריאה ראשונה ואחר כך קריאה שנייה, קריאה שלישית. אם הוא אושר אחרי קריאה שלישית, הוא ייכנס כחוק. עכשיו ברגע שיש חוק, אז מתחילים להגיע גם עם כל מה שקשור לתמיכות כספיות, לנהלי עבודה. זאת אומרת, אם יש היום חוק שמגדיר, אני יכולה להגיד לכם למשל שיש חוק שמגדיר, אם ניקח למשל, כי זה משהו שאנחנו ככה קצת השתמשנו בו כהשראה וכבסיס, יש חוק שמגדיר איזה מענה צריך לתת כאשר מערכת הבריאות מזהה נפגעי אלימות או אונס. אם מגיע פעוט בן 2 עם שבר בגולגולת, שבר ביד פעם שלישית, סתם דוגמה, אז המערכת תזהה אותו כיכול להיות שהוא עובר אלימות בבית, ומכאן נכנס פרוטוקול. איך מטפלים, מה עושים, אבל כדי שהוא ייכנס נוהל ופרוטוקול וכולי, חייב להיות קודם כל חוק שמגדיר את הזכויות שלו, לקבל תמיכה. אז ככה פחות או יותר. את ההבדל בין החוק הקיים לתיקון בעצם? החוק הקיים מגדיר קטין נזקק רק מגיל 5 ומעלה. כאילו, אם הוא בן 4, שישאר לבד. לקונה, מי שכתב את החוק פשוט לא חשב. יפה. יש עוד כמה לקונות בתוך זה, יש איזושהי הגדרה במקום אחר שמדברת על גיל 2 עד 5, אבל כל התחום של 0 עד 2 הוא פשוט לא קיים. כאילו, אף אחד לא העלה בדעתו שמישהו ישאיר לבד ברחוב, לא יודעת. עכשיו זה מאוד ברור שתינוק שננטש דרך אגב, זה ברור שמערכת הרווחה תיכנס ותיתן לו תמיכה, ישלחו אותו לאומנה, לאימוץ, הוא לא יישאר לבד ברחוב, אנחנו מדינה מסודרת. השאלה מה קורה כשהוא מאושפז בבית חולים, שם אנחנו נופלים על איזה מין תפר כזה, שאני אגיד את זה רגע במילים לא יפות, אבל הבית חולים נתקע איתו. פשוט ככה, הוא בבית חולים, הוא בא לקבל טיפול, אני אגיד לכם שלא מזמן היה דווקא זה תינוק שהסיפור שלו הגיע לכותרות, תינוק שנולד עם איזושהי תסמונת גנטית, ההורים החליטו לא לגדל אותו, אחרי חודשיים הוא כבר היה בשל לשחרור, אבל לא היה לאן לשחרר אותו. מתנדבות שלנו טיפלו בו בבית חולים 8 חודשים, הבית חולים נתקע איתו, מה הם יעשו איתו? ישלחו אותו לרחוב, אבל לא היה לאן לשחרר אותו. ואם לא הייתה עמותת חיבוק ראשון, אז מה הם אמורים לעשות איתו בבית חולים? בגיל 0.5 שנה זה כבר תינוק זוחל, יושב, אי אפשר להוריד ממנו את העין לשנייה, זה מכניס דברים לפה, זה כאילו, מה הם אמורים לעשות איתו? אפרת, אני רוצה לשאול, ברשותך, ככה, אנחנו תכף כבר מסיימים, אנחנו מדברים הרבה על העולם, המרחב החינוכי. כן, תמיד זה נתפס כמו איזשהו פוטנציאל נורא גדול, בלתי ממומש. את יכולה אולי לנסות לחשוב על דרך, בייחוד בתוכנית שלנו, במסלול הזה, שהוא מסלול מובנה, בתוך הפקולטה לחינוך של הרבה סטודנטים וסטודנטיות שחוזרים למעגל החינוך, אם בין מורים או מנהלים, על דרך שהם יכולים לעזור, לתרום. כן, אני יכולה להגיד לכם שאנחנו למשל ניסינו, זה לא כל כך צלח כי בדיוק נפלה לנו הקורונה, זה פרויקט שהתחלנו אבל הפסקנו, אנחנו כעמותה פנינו בזמנו למחלקת החינוך של עיריית הוד השרון, פשוט כי שם ישב המשרד שלנו, אז התחלנו איתם, ואמרנו להם, תשמעו, כל תלמיד תיכון היום צריך לעשות מעורבות חברתית, ואנחנו רוצים להקים לכם תוכנית של מעורבות חברתית עבור חיבוק ראשון.
וממש בנינו תוכנית, כי אמרנו, מה יכולים לעשות בני נוער? הם לא יכולים לבוא להתנדב עם תינוקות, אבל אצלנו מתנדבים רק מעל גיל 30. אבל אמרנו, בני נוער הם מאוד טובים ברשתות חברתיות ובהסברה, ואנחנו מאוד זקוקים להסברה, וממש בנינו תוכנית ככה של איך לרתום את בני הנוער, לעשות הסברה וכל מיני קמפיינים בקהילה שלהם וכולי, למען חיבוק ראשון. הצלחנו בסוף לעשות את זה רק בבית ספר אחד, עשינו את זה אז, פנינו גם לכפר סבא וגם להוד השרון, הצלחנו בסוף בתיכון אחד, ככה לגרום לקבוצה להתאחד ולעשות את זה, אבל זה לגמרי משהו שאני חושבת שהוא אפשרי לבחור עמותה ביחד עם התלמידים, ממש ככה לעשות להם מין חשיפה ולהגיד להם יש עמותות כאלה וכאלה ולהשתמש ביכולות שלהם, שלנו אין, ויש להם יכולות מדהימות. זה גם יכול להיות יכולות בגיוס משאבים, נגיד אני יודעת שאצלנו בכוכב העיר למשל, כל שנה שבט הצופים בוחר עמותה, וביום שבט השנתי שלהם הם מארגנים קמפיין התרמה לאותה עמותה, והם לומדים על העמותה, וזה חשוב להם וכולי, אז אפשר לרתום אותם לגיוס משאבים, אפשר להסברה, ואפשר לעוד המון דברים אחרים בתוך המסגרת הזאת של מעורבות חברתית, שלא הייתה קיימת פעם. אגב, גם לחינוך, אני חושב שיש אלמנט חינוכי מאוד חזק פה, אפרופו השיחה שלך עם חבר הכנסת מיקי לוי, שהיא פר אקסלנס חינוך. זאת אומרת, אתם גם מחנכים בעצם אתם אומרים בצורה אחרת, חבר'ה, אתם לא משחקים במשחק בצורה הנכונה. אם יש תינוק שנטוש, אנחנו אמורים לחבק אותו. למה זה לא קורה בעצם? זאת אומרת, אתם מדברים גם עם מקבלי החלטות וגם עם המשרדים האמונים, וזה יוצר בטח גם מתח. אנחנו מדברים הרבה בכיתה, כי אנחנו בסדנה ממש מקימים ארגונים, אפרת, ממש, אנחנו מקימים ארגונים מסקרץ', כל אחד בוחר פה את התחום שהוא, אם זה חרדים, ואם זה סכרת בין ערבים ליהודים, יש פה ארגון שמתהווה, וארגוני הנצחות זיכרון, ויאמץ משפחות לוחמות, והרבה דברים כאלה שבוערים בחברה, ותמיד אנחנו מדברים על הקשר עם הרגולטור. מהניסיון שלך, אפשר לעבוד איתו, זאת אומרת, או שזה תמיד נתקל אני חושבת שכרגע מאוד מאוד קשה, פשוט אין פניות, ממש ממש אין פניות, אבל אני חושבת שבעולמות של חינוך הייתי מנסה יותר לעבוד מול הרשויות המקומיות, ואני יכולה לתת לכם עוד דוגמה למשהו מלפני בכלל 10 שנים, שהבת שלי הייתה תלמידת חטיבה אז אפילו קצת יותר מ10 שנים, הייתה תלמידת חטיבה בכוכב יאיר, והתנדבה בתנועת הנוער כנפיים של קרמבו, שאני מניחה שאתם מכירים. בטח. וחברה שלי שהייתה אז מורה בבית ספר ביהוד, ביקשה ממנה לבוא ולעשות הרצאה לתלמידי כיתה ה' על כנפיים של קרמבו. אוקיי, הגיעה הבת שלי ועשתה איזושהי הרצאה עם הפעלה, לא משנה, איזשהו משהו ככה שמדבר לילדים בכיתה ה', ואז הילדים אמרו לה, אז איך אנחנו מתנדבים פה? והיא אמרה להם, אני חושבת שאין סניף של כנפיים של קרמבו ביהוד, ואז הם אמרו, אבל אנחנו רוצים שיהיה. ובאותו רגע נפתח פרויקט של שנה שלמה, ביחד עם אותה מחנכת שהייתה מאוד נחושה, והיא רתמה את הקהילה ואת הרשות המקומית, הם עשו המון המון מיזמים לאורך השנה, והם גם לקחו את זה, היא פתחה להם מין אתר כזה, היא הייתה מורה למקצועות השפה, והם כתבו מכתבים כחלק הם כתבו מכתבים לראש העיר, והם כתבו מכתבים לבנק לאומי בעיר שהם רוצים את התמיכה, וכל מיני, הם גם עשו פרויקט שפתי, שהם למדו איך לכתוב כתיבה כזאת, כתיבה טיעונית, וסוף טוב, הכל טוב, נפתח סניף של כנפיים של קרמבו ביהוד אחרי אותה שנה. אני חושבת שזה היה פרויקט מדהים. מדהים, מדהים, מדהים. וזה עבודה עם רשויות מקומיות. מדהים, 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 מדהים. וקהילה. תודה. יש עוד מישהו רוצה עוד להגיד משהו, איפה שאנחנו ככה wrap it out, כאילו, אז אם אין עוד שאלות, אני האמת היא, לא התכוונתי להגיד את זה, אבל אני אשתף במשפט שאותה סיבה שפניתי לפרופסור פסקל בן אוליאל פה, שהיא ראשת המסלול שלנו, תוכנית שלנו,
להקים את הסדנה הזאת הייתה בעקבות, בין היתר, השביעי באוקטובר 2023, ואני חושב ששוב, קשה מאוד לומר את זה, אבל אם יש נקודת אור בכל מה שאנחנו עוברים, ואפרת, את מדברת על פניות ועל משברים, אנחנו מאז שהקמנו את המיזם הזה שנקרא ישראל, אנחנו בחוסר פניות, מה שנקרא, וזה רק מקדם ומחזק את החשיבות של החיזוק של החברה האזרחית. ואפרת, את היית מאוד צנועה, אבל מה שאתם עושים, אתם בונים את החוסן הלאומי שלנו, כי זה החוסן, שם נמדד החוסן בעצם. ולכן אני מאוד מאוד רוצה להודות לך, בשמי ובשם, אני חושב, כולנו פה, בשם האוניברסיטה, בשם הקורס, בשם האורחים והאורחות שהגיעו לנו פה גם מחוץ לסדנה, ולהודות לך ולבקש ממך, בבקשה תמשיכו, אנחנו נשמח לארח אותך גם במחזורים הבאים, ולא נותר אלא לסיים עם עכשיו יש לי האמרה, מצגת מוכנה. מעולה, לא נותר אלא לסיים עם האמרה המפורסמת של ליאונרד כהן, אחד הזמרים היותר חביבים עליי שהיו, There is a crack in everything, this is how the light gets in. ללא ספק, תינוקות נטושים זה crack in the heart, זה נורא נורא כואב, אבל אתם מכניסים הרבה אור, ואולי זאת הזדמנות טובה גם, כי עכשיו אני פונה לכיתה היקרה שלי, שאני מאוד אוהב, אנחנו שבוע הבא ביום רביעי, לא ניפגש, אני יודע שקשה מאוד, יהיה לכם מאוד קשה, אבל יש חנוכה, אז זה גם הזדמנות טובה לאחל לכולנו חג אור וחג חנוכה שמח, עם הרבה אור וקצת, אם בכלל חושך. ותודה למי שהשתתף והשתתפה. תודה רבה, ותעשו תודה רבה. ותצליחו. תודה. תודה רבה. תודה רבה. תודה ערב רבה. טוב תודה לכולם. רבה. תודה רבה, ביי. משמעותי מאוד. תודה, להתראות, חנוכה שמח. חנוכה שמח, שני, תודה. ביי, תודה. אה,